רונלדו, אדריאנו, זה רוברטו, רונלדיניו, קפו קקה, רוברטו, קרלוס, אמרסון, רוביניו, למפרד, בקאם, פרדיננד, וויין רוני, מייקל אוון, ון ניסטלרוי, ון פרסי, ון דר וארט ואריאן רובן, קרווליו, מניש, פאולטה, ריקרדו, קושטיניה, פיגו, דקו, זלטן, איברהימוביץ', פיליפ קוקו, שבצ'נקו, קסיה, סרחיו רמוס, צ'אבי ולואיס גרסיה, ראול, פרננדו, טורס, פבלו, סנה, דוד ויה, ג'רארד, קול ואירון, לנון, פיטר קראוץ', שון טרי, סביולה, טבס, מסי, קרספו ואבונדנסרי, ג'ילארדינו, קנאברו, פירלו ופירוטה, בופון, גטוסו, דל פיירו, טוטי וזמברוטה. איזה מונדיאל קיבלנו, איזה מונדיאל, איך אנחנו לא שם, כמה חבל, איזה מונדיאל יאללה, איזה מונדיאל, איך גם אנחנו לא שם, וואלה כמה חבל. בלק, שניידר, שוויינשטייגר, קלוסה ובורובסקי, נדווד, קולר, פטר, צ'כרוסיצקי ופובורסקי, וילה פוארטה, אספינוזה, מנדס ודלגדו, קאווה, גוצ'י, סנטוס, טקהרה, אינמוטו, בורדטי, פרנקו ומורלס, מרקס, רומר בראבו, טודור, סימיץ', ניקו, קובץ', קלסניץ', לדו פרשו, לארסון, נומבר, קייסי, קלר, גלס וסילבסטרה, פרנקונקוס, לוקה, טוני, וואנצ'ופ וקולו טורס, סנטה קרוז, מדה ויקיה, השם יאן פויול, דרבל, סיפרדן, ג'אבר, קלאודיו, ריינה וסניול, יורק, מקסי, רודריגז, ברוש, סימוניש, דרוגבה, אלברט, קלסטרום, שקה, היסלו, פדו, מלודה. איזה מונדיאל קיבלנו, איזה מונדיאל, איך אנחנו לא שם, כמה חבל, איזה מונדיאל יאללה, איזה מונדיאל, איך גם אנחנו לא שם, וואלה חבל. קיואל, ברשיאנו ורונלדו, קריסטיאנו ואז'אלה, קמביאסו, אקווה וריקרדו, טרזגה ומקללה, היינצלם וחואן ריקלמה, גם נונו ולנטה, אלבלדה וברנטה, אשלי קול וגרי נבל, פרידריך למן, פרינקס ונויביל, סרנה שהחמיץ את הפנדל וג'ון פן סטיל עם הדגל, פיירה וגם אנריך וואן צורין היהודי, זידן ברטס ורובינסון, תודה לכם, תודה. ורק לפני שמסיימים נישא תפילה לאלוהים, אולי בעוד 4 שנים נהיה שם גם אנחנו, עם בניון ואלברמן ובן חיים וארביטמן, גם קטן ורמות ואולי איימן חלילה, נהיה שם בדרום אפריקה, נהיה אולי אינשאללה. איזה מונדיאל יהיה שם, איזה מונדיאל, ואם אנחנו נהיה שם, חבל על הזמן, איזה מונדיאל יאללה, איזה מונדיאל, אם גם אנחנו נהיה שם. איזה מונדיאל קיבלנו, איזה מונדיאל, איך אנחנו לא שם, כמה חבל, איזה מונדיאל יאללה,